ברדיו כל חי 93 FM ו-92.8 וגם באתר כל חי דוד קליגר עורך ומפיק ומנדי אורו הטכנאי ואנחנו כאן קודם כל כולם באולפן מחיאות כפיים לשלוימי גרטר שלוימי גרטר שבוע טוב שבוע טוב שבוע טוב אתה אחרי שלוש אחרי 3 days שלוש ימים רצוף של שירה תפילה אוכל מוצאים לא נראה שאכלת אתה לקחנו את זה באיזי, אבל שלושה ימים זה כבר שלושה ימים השלישי אחרי ראש השנה. כן, כבר. שלושה ימים, תשמע, זה כבר שלושה ימים, הפעם השלישית, כמו שאתה אומר. זה גם ראש שנה, סוכות ושמחת תורה. איך אתם עושים את זה, הקיבוץ? באמת, אני לא מבין, איך הם עושים את זה, תגידי, מדי? אנחנו יום אחד. אנחנו חול ותבין את הכל. באמת? אנחנו פשוט, אנחנו אנשים ברמה הגבוהה, יש לנו שלושה ימים, זה זכות. ממש זכות. זאת אומרת, אנחנו ברמה פחות גבוהה, אתה אומר. פה האווירה ברמה גבוהה, אצלנו, האווירה הזו, האווירה הזו, האווירה שלוימי גרטנר, פעם ראשונה שאתה אצלי פה ברדיו כל חי, ואני אומר קודם כל באמת תודה רבה שבאת אלינו לאולפן. תודה רבה, ויש לנו קהל. קהל גדול. זה כמו לשיר לייב, לא רק ברדיו, אבל גם פה. הנה, עשינו את זה לא רק אני ואתה ברדיו, היית משתמם, הבאתי הרבה אנשים שירו. קודם כל גם שלום לעמי כהן, שבוע טוב, עמי כהן שלנו. מה שלומך עמי? מצוין. עמי, אתה ניגנת בכמה, אבל עזוב, את האמת, כמה ישיבות קיבלו את עמי כהן בשבוע האחרון, שמחות את השואבה? כמה ישיבות? כמה מקומות? האמת היא, מה ששולט זה ישיבת מיר. מיר ירושלים, מיר ברפת. היית בר... שמעתי, היה שם חסד ספר תורה עם איש החסד, ברוך גרמייז. גרמייז. היום של יום דולה. להיות שם לראות את העוצמה, אין דולה. שלמה כהן ושלמי דסקל. אריק שחר, שבוע טוב לאריק שחר, גיטריסט, אריק. תודה שבאת לאופן לראות את שלוימי גרטנר שלנו. גם דוד קליגר ניגן שם, נכון דוד? נגנת גם במיר? ינקי דסקל. עם ינקי דסקל, כן. שלוימי גרטנר, תשמע, אנחנו נדבר פה עליך ערב ארוך עם שלוימי גרטנר כאן היום, בעזרת השם. שלוימי, אמרתי לך, שלוימי, סיכמתי איתך עד 11, אבל זה עד 1 בלילה. נראה לפי מצב רוח. יש דיסק חדש בקרוב, נכון? נשמע פה עוד מעט שיר חדש באשמת בכורה עולמית שאתה מתוך הדיסק הזה? כן. השיר, הדיסק, השם של הדיסק החדש בעזרת השם יהיה דווקא שם באנגלית, קוראים לזה Imagine. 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 שיר של יוסי גרין, לחן מעולה ממש. זה דיסק שהולך להיות, וזה סקופ, נדבר על זה בהמשך, כל הדיסק מילים מקוריות. אוריג'ינל וורדס, לא מילים מהמקורות. מילים אורגינליות. אורגינליות, כן. אז יש ארבע שירים בעזרת השם יהיו באנגלית. ארבע בעברית. תחליף למיקרופון. אז למה, מה עם רוסית? לא הגענו בזה. וגם יותר מדי טראקס, אתה מבין? יותר מדי. יפה. תשמע, בוא נרים פה את הקהל. החבר'ה עכשיו, כל אחד בדרך חזר מהטיש, מהבית, מהסבתא, מהאבא, משמחת תורה. בוא ניתן פה משהו להרים את החבר'ה, עמי כהן, אריק שחר ושלוימי גרטנר, לפני הכל, בוא איזה חפבה חסידית כזאת, בלב אמרתי כמו צריך. תרים לי פה את האופה. בלב אמרתי, אז עמי תביא לנו A minor. שלוימי גרטנר, רבותיי. בוא נשאיר אתם כולם, הנה יחלוך לכם, יסר יבוא אמורי, לפני בוא. I don't know if I'm going to
Down, down, down.
Meisele, hau mi decha tome, se ti breso e lo capi vina le te. Ach, Meisele, hau mi decha tome, se ti breso e lo capi vina le te. Schmeichel, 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 hau mi decha tome. נתחיל את השיחה ונדבר וקודם כל הכבוד, שלומי גרטנר בא לפה באנרגיות אחרי שלושה ימים. איפה היית בהקפות? איפה היית בקופס? אצל הרבה? אצל הרבה. זה היה משהו אחר ממש. לא הייתי פה עוד שנה ויז'ניץ. ו? לא, זה כבר טו לייט, אבל שנה הבאה. מה מיוחד? בוא תסביר לאנשים שהם לא חסידי ויז'ניץ, מה מיוחד שם כל כך? מיוחד לראות קהל. כולם טיונדים במצב שאי אפשר להגדיר את זה בכלל. הרבה עומד באמצע עם ספרי תורה, איך זה עובד? הרבה עומד באמצע, ברוקד, וכולם על המקום, אלפי אנשים, פשוט רוקדים, וזה אחר משמחת בית השואבה. זה דומה, אבל אחר, משהו אחר. הרחניות שם זה ממש מעולה וגדול מאוד. נגנו ששרו שם שירים של שלומי גרטנר או שזה לא הגיע? לא הגענו לזה. אבל איזה שירים כן שרו? עוד משהו, אני שכחתי את השירים שלי שהייתי שם. וואו. זה מה שאני יכול להגיד. זה פעם ראשונה שאתה שם כמה שנים? סתם 20 שנה ראיתי. אבל אתה גדלת, אתה ויז'ניץ חוסי, נכון? כן, בסוכות, תמיד היינו בחול. למדנו פה כל השנה. כן. אז בסוכות ופסח הלכו הביתה. אז לא יצא להיות אצל הרב. ועל איזה ניגוני ויז'ניץ גדלת עם יורשה לי לשמוע עליו בתור ילד? או דווקא פיחי לונדון, איזה מוזיקה גדלת כשהיית ילד? דווקא אני באמצע לבוא לכמה פרויקטים, אחד מהם זה ניגני שבת. ויש לי כמה שירי שבת שאני שר, שיר של ויז'ניץ, שאני שר תוך ילד. ואחד מהם זה שיר אולי שאתם מכירים, אדוין השוליים. וזה שיר... אדוין, אדוין, השולוין. אני פחות מכיר את זה, אבל אני אכיר את זה. אני אכיר את זה ככה. הוא מלך שהשולוין שלו. הוא מלך שהשולוין, שהשולוין שלו. בורחי דיבשולוים ובסיף כוי דוי סי ויאס כל בני חי סי וכו עולם חו ויסיסרו וי לחיים טובים ילשולוים. אשרתי את זה כשהייתי ילד, מצאתי את הדיסק עכשיו, עשינו עיבוד חדש. זה לא יכול, לא בדיסק הזה, זה בפרויקט אחר. לא, באיזה, כן, זה יצא. אתה יודע, השיר שאני הכי אוהב שלך, זה שיר שבת גם. אתה מזכיר לי את זה עכשיו תוך כדי, יצאנו משבת, אבל עדיין אני מניח שעם שיר כזה כולם ירצו לשמוע. זה שיר שאתה שר לביתך, לבת שלך, מלכה, נכון? וואו. זוכר שדיברת איתי על זה בדיסק הראשון שלך, כשהוא יצא לפני כמה שנים? 6-7 שנים? כן.
יש לך ילדה, ברוך השם, ילדה מתוקה בשם מלכה. ברוך השם. שאתה שר לה, היית מרדים אותה, הייתה רק נרגעת עם מוזיקה. נכון. והיית שר לה מלכה, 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 ואז יחד עם יוסי גרין הפכתם את זה לשבת המלכה. אוי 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 שבו. אוי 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 שבו. אוי אוי שבו. שרים את זה איפה שיש הזדמנות, ממש זה שיר, שיר שזה נותן לך אווירה של שבת באמצע החוב. זה שיר מדהים, שיר מיוחד שבאמת מתוך האלבום הראשון שלך. אז אוקיי, דיברנו על ויז'ניץ, גדלת בויז'ניץ וניגוני ויז'ניץ גדלת שם, וגם בלונדון, נכון? מה גודלים בלונדון? אני גלצה לי כנראה, לא? מה גדלים שם בלונדון? איזה מוזיקה שם? אם אתה ב-C מיינר, כן, תביא לי את ה-C מיינר. תראו איך הוא עונה לי במוזיקה, אני שואל והוא עונה לי בשירה. למה לדבר אם אפשר לשיר? שלוי מגיעת לך, איזה יופי, לייב, עבודיי. מיליון דולר. אמרת יגאל סאדיק, ואנחנו כמה שעות, עוד מעט היורצה. נכון, יודלף של רחלימנו. של רחלימנו. עוד שבועיים, two weeks. וואו. אז כל... Yeah.
יש דווקא שיר על הדיסק הראשון, רוחי אלמבקו, שהלחין יוסי גורוביץ. זה שיר ענק. אתה יודע מה, את השיר הזה, לכבוד אבא שלו ששומע אותנו עכשיו. אולי נעשה את זה מהדיסק, את השיר הזה. רוצה את זה מהדיסק? אוקיי. אז תשמע, אנחנו נסיים פה שעה ראשונה. רבותיי, תנו מחיאות כפיים פה לשלומי גרטנר, בבקשה. אני תורר, תשמעו, אנחנו נסיים את השעה הראשונה, שלומי, עם שיר קצבי מתוך הדיסק השני שלך, Happy Birthday, קוראים לזה. ואז נחזור לשעה הבאה עם רוכל ועם כל מיני דברים נוספים שיש כאן. שלומי גרטנר, רבותיי, בשידור חי בכל חי. תבואו, תשמעו אותנו. מייקי. Mike's birthday? Yeah. Say video, video or no? Show me, Mike's birthday. I'm today a kid, Mikey, Mikey. Let's go to the happy birthday. Yeah. Happy birthday to Mikey. Happy birthday, Mikey. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Mikey. Happy birthday, happy birthday, happy happy birthday. Shlomi, thank you. Let's next hour. Shidur Chai. Ayom. יחד, חפה חסידית אנחנו קוראים לזה, מלווה מלכה כמו שצריך בין תקופת החגים, סוף בין הזמנים, תחילת החורף. שלומי גרטנר! חבר'ה, איפה מחיאות כפיים פה? איפה הכפיים פה? רבותיי, תתעורר! איפה הכפיים? שלומי, לפני שנשמע אותך כאן באולפן, אני רוצה לשמוע שיר אחד מתוך הסינגל חדש ששמענו השבוע. את השיר הזה קוראים כאיש אחד, ותסביר לי קצת על השיר הזה. זה שיר שהתחיל לפני, בוא נגיד, בערך 7 שנים. כן. בשיחת טלפון עם אלי לאופר. כן. מה, 7 שנים אתם בטלפון? כן, כבר 7 שנים. אני חושב, אני חושב, אני חושב, אני לא יודע, I don't know, זה היה ככה בסקייפ, אני חושב. הוא עדיין ככה למטה במחשב, אתה... עמי. אוקיי, אז... לפני 7 שנים? זה שיר שהתחיל לפני 7 שנים, ו... וכל הזמן עשינו קצת פרוגרס על זה, ככה התקדמנו, אבל לא עשינו סופי איזה שיר, שיר מזה שאני מרגיש שזה, שזה היה מתאים, כן, לדיסק החדש. דודי קליש. אז בקיצור, אז עבדתי קצת עם דודי קליש לאחרונה, והמילים היו ממש טוב, וזה היה בואו נשיר כולנו יחד. כן. ודודי, הוא לקח את השיר, פשוט... הוא עשה מזה כמה... נורא ששלומי גרטנר לוקח דיסק אחד וממש יידיש, אנגלית ועברית, בלי שום מילים מה... זה שילוב של אלי לאופר ודודי קליש, אבל אלי לאופר עשה את העבודה שלו לפני 7 שנים פה, ודודי קליש, כן, הוא הגיע עם זה עם המוזיקה הוא עשה, וגם חלק מהלחן. אוקיי, רבותיי, שלומי גרטנר כל הערב יהיה כאן לייב באולפן, אבל זה שיר מתוך המחשב, שיר חדש, כאיש אחד. בלעדי כאן בכל חי כמובן, טוב, בלעדי כמובן, בלעדי, הנה זה בא, שלומי גרטנר. כאיש אחד, בלב לשמוח איתכם, עכשיו זה הזמן לשמוח לשיר, לקרוד לנגן איש אחד במוחכם שמה ישראל שיבוא שלום ולמתם מחר גם היום ביחד נשיר את השם להצא את זה לייב? נשמע את זה כולנו ביחד ויגלו במרד בואו נשיר, נשיר כולנו יחד Don't
רוצה שנכניס את זה? לטחות לנגן, לחושב ביחד בינו אמן. בואו נשיר, נשיר כולנו יחד. בואו נרקוד, נרקוד בלי שום פחד. אני רוצה שתעשו אותו בחרוזת אחרי זה. לא, את השיר הזה. אתה רוצה את השיר הזה שנגן? לא, בריא. אוקיי, לא, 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 מה אתה רוצה? שמה ישראל שיבוא שלום. זה ילעית גדול, שלומי, בלי ספק, זה ילעית. שידור, ששמעתי את החומר שלו לפני השידור, מאוד נהניתי מכל שיר, וכל שיר בצבע אחר, ממש ככה. אני אגיד לך מה שאין, אין הרבה שדרנים כמו מנחם טוב. שמענו אותך באנגלית גם, היידיש שלך לא נורא. שכוח, זה ביידיש. שלומי, תשמע, אחרי הפרסמות הולך להיות פה מחרוזת אלקטרוני, דנס רציני, שירים פה את האנשים פה לאולפן, אני מבין שיש שם כמה דברים מפתיעים. בעזרת השם, בוא ניקח את הבקשות מהחבר'ה פה. כן, חבר'ה פה, לא באמת, להגיד שלומי קרטר פה היום. באת במצבו אחרי שלושה ימים, אתה פשוט, הכל, מה שאתם רוצים תשאירו. אני אגיד לך, כמו שאמרתי מקודם, הייתי בביזנס בתשעים והכל, שכחתי מכל השירים שלי, עכשיו זה מוצ"ש. אני אגיד לך, גדלנו עם המוצ"שים האלו. הלו, אותו גיל, מה זה גדלנו? כן, גדלנו, נו, התחלת בגיל 10. איפה למדת אגב? 10, כן. למדתי במיר, בוויז'ניץ, בירושלים קצת. אז ממש גדלנו עם הקול חי, עם המוצ"שים, עם המנחם טוקר כל הזמן, עם כל הרעיונות האלו. אז בשבילי להיות פה זה ממש, זה מרגש וזה אונר. איך אומרים אונר? זה כבוד, זה כבוד גדול. תודה. אז בוא נעשה את המיקס של המיקסים. אז בוא, רגע, תן לי לתת ל-2-3 דקות פרסומות, תשתה משהו. פוטו של מרן הראשון לציון רבנו חיים עובדיה יוסף בן גורג'יה לרפואה שלמה בתוך שאר חולי ישראל. והיום גם, אגב, זה הילולת סנגורן של ישראל רבנו לוי יצחק מבר דיצ'ב, זכותו תגננו, אז כל אחד יכול גם באמת להתפלל לעילוי נשמתו. אנחנו כאן באולפן, בשידור חי, ברדיו כל חי, במוצאי שבת, אחד מהטובים שהיו לנו, פותחים עונת חורף, פותחים זמן חורף עם הגדול מכולם. שלומי גרטר, תעשו לו את הפעם, שלומי גרטר, שלומי. כן, אמרת. אתם אומרים, כמה אתה מדבר טוקר? טוקר, די לדבר, רוצים לשמוע את גרטר. טוקר, טוקר, טוקר. טוקר is a talker. אבל, אמרת עכשיו על עבד יוסף, אולי כדאי לעשות שיר שקט. יפה, יפה. רצינו להתחיל קצבי, יש לנו פה קצבי, אבל... בוא נבקש מהקהל להתפלל לרפואת מרן הראשון לציון, הרב עובדיה יוסף בן גורג'יה. הרב חיים עובדיה יוסף בן גורג'יה לרפואה שלמה. שלומי גרטר ישיר שיר, מה? היי, מה? שיר לרפואתו. מה עושים? נשמע ספור חי. לרפואת? מרן הרב חיים עובדיה יוסף בן גורג'יה.
ונשמס כל חי. תבורך את שמחו, יישב במלואיכנו. וברוח כל בוסון, תפואר וסרועים ימיים, וזכרך מלכנו תומים. וימין הווי לא, ויד הווי לא, שלו והשמחה שלו. שלומי גרטנר כאן בשידור חי, אולפני רדיו קול חי, בשיר לרפואתו של מרן הרב עובדיה יוסף, החיים עובדיה יוסף שליטה, ושבאמת זה יהיה לרפואתו. שלומי גרטנר כאן באולפן, ועכשיו בוא נחזור למצב רוח. תשמע, בוא, זה בסוף בין הזמן, צריך פה להתעורר. מוצש קול חי, שלומי גרטנר עם אבי כהן ואריק שחר, הנה מיקס מתוך הלהיטים של שלומי גרטנר, שידור חי, 11:23. Elo, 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 elo
בתשובו מתוך שמחו המשיח יום בתשובו אלו אלו מתוך שמחו אלו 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 תשובו מתוך שמחו המשיח יום בתשובו אלו אלו מתוך שמחו אלו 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 תשובו מתוך שמחו אלו מתוך שמחו Yeah.
boy, boy, slam me, sing lecha, Avakim boy, Hashem Yisbara, boy, send me, Avakim boy, Nisim lecha, Avakim boy, Avakim Yisbara, boy, send me, sing lecha, Avakim boy, Groy, send me, sing lecha, Avakim boy, Ayu Yisbara, boy, send me, sing, שבאת לפה לאופן. כבוד גדול. ואם כל מה שאתה צריך, רק אוי דימור אחת. איך הגעת לזה עכשיו? לא יודע. באמת אין לי מושג. אתה יודע מה, עמי, חייבים את הפזמון של השיר הזה. שילחו לנו לאתר כל חי, שם של שיר שאתם רוצים ששלומי גרטנר עכשיו ישיר. תצאו לאתר של בוחי. ריבוי נשאלו אלו, אז אני יודע טיפיד נובוי נשאלו אלו, אני יודע שבס המקדוש השלישי אינו בנוי מיבוני הוא בנוי היי מבוי ואם כל מה שיתו צורך רק לא ידיד מואחר כל מה שיתו צורך רק לא ידיד מואחר ומקום שוכב כשני בבקשות הנשא לי הריבוי נוי שלא אילו הנשא לי יו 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 אנחנו בוא נחזור לשידור שלך. זה רק תגיד שלא, אני אגיד לך לשידור פעם. שלומי גרטנר, רבותיי, כאן באופן, באיזה לא... עמי, תן לי רגע מה שהקנת את זה ברקע, זה היה אדיר, תן את זה. אדיר. לא, את הריבונו שלא אלום, את הקצב הזה. תן את זה רגע, עמי כהן. תראו את עמי כהן. הוא גדול, הוא גדול, הוא גדול
שלום. ריבונו שלום. בשמחותינו כותנו נשוי לא עושה טוב. מזכינו כדי שתשרשי מוסדור עולינו. בשמחותינו כותנו נשוי לא עושה טוב. מזכינו כדי שתשרשי מוסדור עולינו. שירה בלילה של החתן והכלה. וזה הזכות, זה הזכות באמת של המוזיקה, וזה מתנה, אבל זה מתפללים. מישהו בדיוק אמר לי לפני כמה זמן לעשות כזה פיינטינג, ציור, שאתה יוצא מהבית, שבאמת מגדיר את זה. שאתה יוצא לחתן וכלה, תמונה חתן וכלה, שזה מגדיר, זה היום שלהם. ככה שתדע, אין לך, אין תירוצים שאתה עייף, היה לך אתמול חתונה, היום זה יום חדש. חתן וכלה צריכים לשמח תמיד. שידור חי במוצא שחי ברדיו כוחי. ושימו לב, שלומי גרטנר הולך לשיר בחתונת נכדתו של מרן הרב עובדיה יוסף שליטה בעוד פחות מכמה שבועות, נכון? שלומי גרטנר היה זמר שם, ועכשיו אנחנו מקדישים למשפחה המכובדת של מרן פאר הדור. הם שומעים אותנו עכשיו, את השיר השבעתי לרפואתו של מרן. בבקשה, שלומי גרטנר. השבעתי אסכם בנוי ירישו לא ימי אם תמצאי אסדוידי מה תגידי לוי השבעתי השבעתי אסכם בנוי סירי שלוי אם תמצאי אז לא בואי לי מה תגידי לוי שחלוי לך אהבוני Oy mata ki
אפילו זורבין הגיעו לבקר, ארי קופרמן, קובי אלי וגם איך? נתי כהן? ארי כהן. אשר גרייבר. עמי כהן הקלידן ואריק שחר. שלומי גרטנר מיד כאן איתנו באולפן ב', הוא קצת נח ל3-4 דקות, אבל מי שפספס שעתיים אדירות עם שלומי גרטנר בשידור חי מאחורינו, אני מניח שזה יעלה לאתר של רדיו קול חי וגם לאתר של טוקר FM, תוכלו ליהנות מהמוזיקה הזאת. עכשיו אנחנו נפתח עם שיר חדש, השמעת בכורה עולמית, שיר חדש ששלמה כהן, שלמה כהן שלנו, שר, הלחן הוא של פינקי ובר, וזה מתוך דיסק חדש של שלמה כהן שיוצא בקרוב, ושימו לב, חברי ישיבת, בחורי ישיבת ניר ברכפלד קיבלו את השיר הזה לפני שמחת בית השואבה, כדי שיוכלו ללמוד את השיר הזה, מעמי כהן המעבד של השיר, והם למדו אותו כל כך מהר, ששלמה כהן הגיע, שר, ופשוט המקהלה שם נשמעת מקהלה מהאולפן, אבל זה בחור ישיבה בשמחה בית השואבה במיר ברכפלד, יחד עם שלמה כהן, שיר חדש של שלמה כהן הגדול, הנה זה בא, מיד שלומי גרטנר חוזר לאולפן. לחם פינקי ובר, עיבוד עמי כהן! רק מחיר חבר הופה ביחם הדבקים ביחם הדבקים בשם אלוהיכם ביחם הדבקים ויחלם הפריקים בשם אלוהיכם חיים, חיים, כולכם היו לה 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 לה, לה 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 לה
בעזרת השם זה השם של הדיסק החדש. תגיד שאימג'ין תרגום לעברית זה לדמיין משהו כזה, לדמיין. זה, כן, דווקא תרגום... תדמיינו. אני לא יודע אם התרגום זה בדיוק טוב בעברית. אני חושב, אימג'ין לא? אימג'ין זה... תחשבו, תאר. לתאר, אולי לתאר יותר טוב מלדמיין, כן. הדמיה. כך אני חושב. הדמיה. תתארו לכם. כן, תתארו לכם. אריק שחר, לא ידענו שאתה גם גוגל טרנדס. זה משהו חדש שאני עוסק בו עכשיו, אז בוא נחלו. מוזיקה זה לא משהו יותר, אתה יודע. נעול פה נשים, אתה אומר. אז זה שיר ששלחנו ליוסי גרין בסיגייט, ישבנו ככה, ולא הצלחנו... לפני הסופה של הסנדי או אחרי הסופה? זה היה דווקא אחרי סנדי, והיה כזה מצב רוח של... אם הוא לא היה פותח בקבוק יין, אז לא היה יוצא שיר בכלל. וזה מה שהוא עשה, ויצא שיר מאוד מאוד מעניין. כאילו בהתחלה הוא חשב, מה כל הקונספט של לכתוב מילים בכלל, הרעיון של Imagine. ואחרי כמה, בוא נגיד, כמה ימים שהוא עבד על זה, הוא עבד על זה, לקח לו איזה כמה שעות באותו ערב, ואחרי זה, אחרי כמה ימים הוא נכנס לזה יותר, לכתוב המילים והכל, ואחרי זה הוא אמר לי, פשוט תודה רבה שלמי. תודה שנתתי לי את הזכות, הוא אמר לי שנים שכבר לא כתבתי שיר אוריג'ינל כזה, אורגינלי. אז בוא נשמע את זה, זה המילים שלו, הלחן שלו, זה הכל שלו, וזה Imagine. Imagine. מה שיפה זה שקודם כל זה לא שיר מוכן עדיין, נכון? זה שירה סופית, זה הכל סופי שם או שלא? זה לא הכל סופי, זה כמעט סופי, אבל ביקשת את השיר, קיבלת את זה. אז Imagine... מתוך אלבום חדש, אז זה פעם הראשון, בכל חי. פעם ראשונה, בכל חי. אימג'ן. שמיעת בכורה. זה יהיה... שמיעת בכורה, כן. זה הולך להיות שיר מתוך דיסק, שוב אני חוזר, מישהו מצטרף. דיסק חדש שלך. דיסק חדש. רק מילים מקוריות. כן. אני לא יכול להחליט עדיין, יש לי 11 טראקס. איך קוראים טראקס בעברית? שירים, רצועות. לא, אתה בסדר. רצועות.
רצועות. אני לא יכול להחליט איפה לשים את זה. 11, מספר 1 או 2. אה, את השיר הזה? כן. בוא נשמע את זה, תגיד לי אחרי זה. 2. כן, 3. Sing eye to eye. Can you imagine? שיר מקסים, מקסים. מי המיקס? מי הוא? שלם, נשמע טוב. יש פה גם רדיו, גם רדיו יש פה? רדיו יש פה? רדיו יש פה גם אתם? מי? רדיו. בטח. בטח, בטח. חבר'ה! Can you ובניר בירושלים זה גם זה היה סוג אחר מאוד. אתה רואה, אתה נמצא ברחוב, אתה פשוט כל הרחוב זה האירוע, זה הבמה, כל הרחוב פשוט. סגרו את הישיבה, סגרו את כל הרחוב. אני יודע שבסוף לקח לי 40 דקות לצאת מהחור הזה. שתבין. כן, כן, היה שם לוחים. בוא נגיד, שליש מהאירוע היה יומים. אולי, אתה יודע, נחשוב לשנה הבאה. לא, בלונדון שרים אמי, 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 קוק לדם, תרגול. כמו ילדי. כן, כן. אתה יודע, בחתונה, איך אומרים לתזמורת יומים? הולכים ככה. אומרים, כן, הרב הגיע. זה מעניין, אז זה נקרא יומים.
איך אתה מסביר את זה למאזינים? וואו. תביא לנו פעם מנהול. אגב, מי שהלחין אותו, נהיה מיליונר מאקו כנראה, לא? סתם. נחלת הכלל זה נקרא. מיומים על ימי מלך, לא יסוף כמו ידוי. יומים על ימי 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 ירושלים יומים על ריבונים לבוא ונחו שואו אלוי על ישראל ריבונים לבוא ונחו שואו אלוי מר ישראל ריבונים לבוא ונחו שואו אלוי על ישראל ריבונים לבוא ונחו שואו אלוי מר ישראל ימים על ימי מלך תויס שנו יסף כמו ידוי בדוי יומים לא דחת מי שמדבר פה בדלת וראי וראי בוא נבלב עמך בתו ירושלים כל ימי חייך היו ראי וראי בוא נבלב עמך שולוי שולוי מעל ישראל היו ראי וראי בוא נבלב עמך בתו ירושלים כל ימי חייך היו ראי וראי בוא נבלב עמך שולוי שולוי מעל ישראל ימים על ימי מלך תויס שנו יסף כמו ידוי בדוי יום על ימי מלך תויצי שלא יסוף כמו אם לא יבדע Can you imagine?
גרדנר, תעשה לי טובה. שיר סיום כחל, ישיבתי מה שפה, כולם פה רוצים. אחרי, בנחת שאתה בורח. כל שיר סיום כחל, שפיק איזה יותר, איזה קומזיץ, משהו... מה זה אתם, עמי כהן, אתה היית לך בבית? קדימה, קדימה. בוא נשמע את הקורס שעשית עכשיו. והיסקי מוירויס, שיר מקסים. זה שיר מקסים עם מסיג' מאוד טוב להתחיל את היום עם טוירה. Shine up the day, start it the טוירה way. Shine up the day, shine up your day, start it the Torah way. It's been me always, שמח אלוהי, אשר אשבורו. It's been me always, שמח אלוהי, אשר אשבורו. It's been me always, שמח אלוהי, אשר אשבורו. ויסקי מיורס ושמח אלוהוי אשר אשבורו אשר אשבורו אוי אוי רוזי טוירו טוירו איז לכתי לכתי גל אין זוזה אוי רוזי טוירו Toiro is lefty, lefty gale yinzolza. So shine up the day, start the toiro way. Shine up the day, shine up the day. Shine up the day, start the toiro way. Shine up the day, shine up the day. כן, זה מתאים מאוד. הרבי דיבר על בדיצ'ב הרבה בתויר השבוס, שבוס, אז זה באמת מתאים. תביא לנו פאמינו אולי. Oy oy lo merd tsayle Oy oy lo merd tsayle Mit dem alles wenn jede schkinde lucht aber triger das ist so lo tsayle Oy lo merd tsayle Oy lo merd tsayle Mit dem alles wenn jede schkinde lucht Diri dai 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 Diri dai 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 Da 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 Diri dai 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 Diri dai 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 Diri dai Oh,
Bach, Ashmeichel, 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 man. Everyone smile, it is a very easy thing, just smile, you are. So smile, together smile, everybody smile. Oye, yo, yai, kulom, laubin, kulom, belim, kulom, gibolim. כולם כובר שם, כולם אהובים הרב נכנס, שיחקק קצת היי, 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 היי כולם אהובים, כולם מרובים כולם גיבורים, כולם קדשים כולם אהובים, כולם כולם גיבורים איזה, לא רב ביחד אותי אוק שיספמי היית עוזר יחד לא, יחד החבר'ה ביקשו פה עוד קטע קטן מהדיסק החדש. אז ממש קצר, לפני סיום. איי איי איי, let us sing the song of Moshiach. איי איי איי, let us hear the voice of Moshiach. שיר חדוש, it's a brand new song. Soon we'll sing along with Moshiach. Ay, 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 let us sing the song of Moshiach. Let us hear the voice of Moshiach. Shir Chodosh, it's a brand new song. Soon we'll sing along with Moshiach. Mivad and Shoy Nazoy, to sing the song of joy. Achat Eloi Bechol Yoyim Sheyogoy. Very soon you'll see, we'll be hearing Kodai Din, and together we'll sing in harmony. Ay, ay, so let us sing the song of Moshiach. Hey, hey, let's hear the voice of Moshiach. Shir Chodosh, it's a brand new song. Soon we'll sing along with Moshiach. Bekarov v'nachem toki ha-shadran lagid. הנה יובא משיח איי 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 let us sing the song of משיח פעם פררם let us hear the voice of משיח פעם פררם שיר חדוש פשוט זה שיר חדש בקרוב נשיר ביחד עם משיח איי איי בקרוב נשיר את השיר של משיח בקרוב נשמע את קולו של משיח שיר חדוש פשוט זה שיר חדש בקרוב נשיר את השיר עם משיח אוי let us sing the song of משיח let us hear the voice of משיח Shir Chodosh, it's a brand new song. Soon we'll sing along. Soon we'll sing along with Moshiach.
השיר שולחים מוטי אלוביץ' במילים, יש הרבה אנשים שכתבו פה המילים. איזה יופי, הוא הביטי של באנגלית, שלא מגיע, נתן את הפזמון אותו, רגע, זה נכנס, אבל עם האלקטרוני הזה שם. היי, יפה. It's a brand new song. Soon we'll sing along with Mashiach. Let us sing the song of Mashiach. Let us hear the voice of Mashiach. Shir Kodosh, it's a brand new song. Soon we'll sing along with Mashiach. Mivat Shoy Nazoy to sing the song of joy. Achak Eloi v'chol yoyim sheyogoy. Very soon you'll see, we'll be hearing Kodai D, and together we'll sing in harmony. Aye, aye, so let us sing this song of Mashiach. Let us hear the voice of Mashiach. Shir Kodai, it's a brand new song. Soon we'll sing along with Mashiach. Bekarov Mashiach b'yachad im Mashiach. Bekarov Mashiach. כולנו ביחד עם משיח. משיח. שבוע טוב. קודם כל תודה רבה רבה שבאת לאולפן שלנו. שלומי, נתנת פה באמת מעצמך ושלוש שעות שעברו פה במהירות, כל הכבוד לך. תודה רבה למנחם, לכולם פה, לדוד קליגר, למנחם, למנדי אור, עמי כהן הגדול, אריק שחר, תודה רבה לכולכם שהגיעו. שלומי, מתי אתה חוזר ללונדון? שבוע הבא בעזרת השם. אתה עוד פה כמה ימים בארץ? נגיע, נגיע, זה רק ארבע שעות נסיעה. זה כמעט כמו לנסוע לצפון, משהו כזה. נכון, אה? כן. אתה גם פה בסוכות בני ברק? בני ברק, ירושלים. שכל הזמרים שרו ברמי המקומות, ואתה החלטת שאתה בסוכות מקדיש כחסד לארגונים וכל מיני בעלים ילדים חולים, שרת להם. אני אגיד לך, בחופש הגדול, טסתי ממש כמו מטורף, ממקום למקום, פשוט הרבה שירה. אז לא הלכתי חופש עם המשפחה, אמרתי בסוכות, נעשה חופש עם המשפחה, לנסוע פה ושם. בקיצור, אז הגענו לפה, אני אומר לך דבר אחד, לא חסר פה חסד. כולם נשמעים אותו דבר, אז אני לא בטוח, זה יש... זה לזה, לב אחד, רפואה וחיים, יש כל כך הרבה, כל כך הרבה מקומות, שהשם ישמור את כולם, שלא נצטרך לשמח כל הארגונים האלו, אבל הלכנו לשם ושמחנו באמת, והגענו גם, עשינו כמה הופעות גם, יותר פרייבט, פרטיות יותר, בסוכות וכל מיני מקומות, והיה שמחת בית השואבה, ממש לא יאומן. אפשר להגיד מי שלא ראה, באמת לא ראה. לא ראה, יפה. טוב, שלומי, ברגע שאלבום החדש יצא, נשמח שתבוא לאולפן פה שוב. תודה רבה שאירחת אותנו. ממש. הצלחה, שנה טובה, שנה טובה ומתוקה לכולם. אז אני אשמע את זה פה מתוך הדיסק, כמובן את זה אנחנו נסיים במה שמזכיר לנו שפיתפו את שבועיים יום פטירת רחל אמנו, אז יהיה באמת השיר הזה רחל. עוד שלום מגיעת, תודה רבה שבאת אלינו. תודה רבה, שבוע טוב לכל המאזינים, לכל הצוות ברדיו קול חי, ושיהיה לנו חורף בריא וטרי. גשם מלונדון קצת. גשם, הכל. תללנו על גשם, שיהיה הרבה גשם באמת. חבר ידוד שלך, יוסי גורביץ, שלכם את השיר הזה. כן, וואה. חבר טוב, שגר בלוס אנג'לס עכשיו. שלומי, תודה רבה שבאת אלינו לאולפן, ושבוע מקסים. גם נגיד תודה לאבי רוזן, המנהל. קהל של הרדיו. כן. תודה שלומי. שבוע טוב. אחרי השיר הזה אנחנו רואים שיר של אריק שחר. או, זה כיף. ואז, בין אחת לשתיים, סיפור לשלומי.